מפקדים הרוגים, עוד תשתיות מושמדות, ואני מקווה שהלחץ הזה מביא אותנו גם להשגה בעוד מטרה אחת חשובה של השבת חטופים. אני מקווה שכולם, אנחנו מתאמצים על זה מאוד, זה לא יקרה ללא הלחץ הצבאי, שלא נשלט עצמנו, ולכן... דיברנו לפרק את חמאס, לא חשבנו שזה יהיה בשבוע, לא חשבנו שזה יהיה בחודש, וזה כאילו שכבות. ומה שאנחנו עושים עכשיו בחזרתיות הזו, הם באים פעם שנייה, לפעמים פעם שלישית למרחב, אנחנו מעמיקים את ההישג. מפקדים הרוגים, עוד תשתיות מושמדות, ואני מקווה שהלחץ הזה מביא אותנו גם להשגה בעוד מטרה אחת חשובה, של השבת חטופים. אני מקווה שכולם, אנחנו מתאמצים על זה מאוד, זה לא יקרה ללא הלחץ הצבאי, שלא נשלט עצמנו, ולכן אנחנו על כל הרצועה לוחצים באש, בתמרון סדור,